עוד יום עובר. אני מרגיש שאני לא מממש את הפוטנציאל שלי. אני יודע שאני מסוגל ליותר, ומשהו בכל זאת לא עובד. אני לחוץ ודואג רוב היום. אני לא מרוכז ולא זוכר טוב. אין לי ביטחון עצמי. אני לא ישן טוב בלילות. משהו עוצר אותי. איך לממש בצורה הטובה ביותר את הפוטנציאל שלי? מה אם הייתה שיטה פשוטה והגיונית? איך לאמן את המוח ולהשיג תוצאות שיוצאות דופן? זה אפשרי. גם אתה יכול. לשפר את הקשר עם בת הזוג, להצליח בעבודה, להיות רגוע ולשפר את הבריאות, להרוויח יותר כסף ולממש את הפוטנציאל האמיתי שלך. מיצי, מה, נשמע טוב מדי? זה לא דמיוני. חדר הכושר למוח להשגת יעדים, The Silva Method, שיטת סילבה, יעזור לך להשיג את כל זה. והתוצאות? התוצאות עבור מיליוני אנשים בארץ ובעולם מדהימות. רוצה לדעת יותר? הכנו עבורך 3 מתנות, בהן נספר לך כיצד לממש את החלומות שלך באמת. סדרת הדרכה של 4 סרטונים, המוח שלך מסוגל ליותר, אמונות ותכנותים שכליים, 6 תחנות לאימון המוח, איך להגשים את החלומות שלכם. חוברת הדרכה דיגיטלית מתוך רב המחר לעצור את המתח. ותרגיל רגיעה ייחודי, הפסקת 12 הדקות, בלשון זכר ובלשון נקבה. מלא ושלח את הטופס שמופיע מתחת לסרטון, והמתנות בדרך אליך. נתראה בסרטון הראשון. להתראות.